שלום לכם, ליאור סושרד, 75 שנים ממדינת ישראל וחמש עובדות. אחת, בצהל שירת כלוחם במערך טילי הפטריות של ישראל. שתיים, הופיע עם המלכה האם, ברברה סטרייסן, בסדרת מופעים על אותה במה. נכון. שלוש, קים קרדשיאן, אי אפשר לדלג על זה. מזמינה להופעה בפני ה-Close Friends. ארבע, ביל קלינטון, ביל גייטס, וורן באפט, אילון מאסק, ממליצים אישית בחום, אחרי שנפגשו. וחמש, לארי קינג, אלן דה ג'נרס, ג'יי לנו, ג'יימס קורדן, הזמינו שוב ושוב ושוב להתארח בתוכנית שלהם. נכון. אתה יודע מה, ליאור, עוד אחד לשנה הבאה, עובדה אחת לשנה הבאה, בקורונה, הפצוטת, איבד ליאור מיליונים, והרגיש שהוא מתרסק נפשית. היה רגע כזה. היה רגע כזה. נדבר אם תרצה בנחת גם עליו. 75 שנים למדינת ישראל, הסיפור של כולנו. אלן אלן, ליאור סושרד. אלן אלן. זאת אומרת, לקחת נשימה פתאום, ואמרת, היה רגע כזה, מה היה שם? היה רגע כמו הרבה מהקולגות שלי, אתה יודע, הרבה מאוד דברים שלקח המון זמן לבנות, לקח המון זמן ליישם, לפתח, ברגע אחד נעצר וחלק התבטל. אז גם חלק מההופעות בוטלו קדימה, לא חלק, כולן, וגם הרבה מאוד מהפרויקטים. עשיתי עונה של סדרה, אז העונה פתאום בוטלה, ועשיתי עוד איזשהו משהו וזה בוטל, והמון המון המון פוטנציאל בוטל, ועכשיו אני אומר בדיעבד, הייתי צריך לחזור הכל מההתחלה. ויש דברים שלקח שנים לבנות. שנים. שנים, בטח, בטח. שנים בשביל להגיע לנקודה מסוימת, שעכשיו אתה כבר חוזר אחורה. אבל זה היה נקודה מסוימת מאוד. מה קרה בה מבחינה רגשית? כי אתה אדם שלפחות בדימוי הולך על עננים. זאת אומרת, אתה, הקוסמוס פותח דלתות. לא. כי אתה שומע על הרגע של הפתיחת דלת, זה נשמע כמו ללכת על עננים, אף אחד לא יודע על החתחתים שקורה לפני זה. זה מאוד קשה, זה מאוד מסובך, זה מאוד מורכב. אז היה רגע מסוים של, נקרא לזה, בהלה או בעשה, אבל היה ככה, השתונות חזרו לעצמן. זאת אומרת, בהלה, תסרטט לי את זה במילים? במילים, אתה יודע, יש המון המון תכנונים שאני עושה. המון פרויקטים, אני לא רק טס ומופיע, אני גם מייצר דברים, אני בונה דברים, אני ממציא דברים, אני מתעסק בסטארט-אפים, אני מתעסק בכל מיני מיזמים שונים, והכל נעצר. אז אתה חושב פתאום על כל התוכניות, ואיך איך, איך תיצור את היש מאין הזה שוב מההתחלה. אבל אופה, אתה יודע, אנחנו עושים את זה עכשיו, עם הולדת למדינת ישראל, 75 שנה, זה כבר נשמע רחוק הסיפור של הקורונה. נשמע. כי היה אובדן השתונות, השתונות חזרו לעצמן. לגמרי. ואתה יודע, כמו שאנחנו מדברים פה באולפן, כל פעם שאני מגיע לאולפן, אני זוכר את הרגע שבו רציתי לבדוק אם הדברים שאני עושה עוברים דרך אולפן, עוברים בזום, עוברים במסך, וזה הצליח. והייתי צריך להמציא קטעים חדשים, אז ישר הלכתי, קניתי ציוד שלא מבייש את האולפן הזה. קצת פחות טוב. קניתי תאורות ומצלמות וגרינסקרינים ורקעים ו... מחשבים, ופשוט יצרתי לעצמי אולפן בבית, והתחלתי לשדר משם, כך שכל החברות לא היה להם אירועים, ולא היה להם מפגשים, ולא היה להם כלום. אני פתאום יזמתי את הדבר הזה, ו-next thing you know it, אני כמעט כל יום, 3, 4, 5, 6 אירועים, מנחה כנסים בינלאומיים. לא צריך לצאת מהבית, כמו שזום פרץ, ואתה מתוך זה הבאת את התוכן המיוחד שלך. בדיוק. זה עבד. תקשיב. כן. בתוך המקום הזה, ואנחנו לאורך כל השעה הזאת רואים קטעי וידאו מדהימים של המופעים ושל הכניסות והיוציאות וכל מיטב האומנים, היה מישהו שהלסת שלו נפערה ממש והדהים אותך? תשמע, זו שאלה מעניינת, כי העבודה שלי, האומנות שלי, זו אומנות התדהמה. עכשיו, תדהמה זה מאוד מעניין, כי תדהמה היא שונה. סיפור מעניין שדיברתי עליו פעם, שכשנגיד, אתה מסתכל על צחוק, נכון? צחוק בסין, ביפן, במזרח, במערב, ארצות הברית, זה הכל, זה אותו דבר, אתה מזהה צחוק, נכון? גם כעס, אתה מזהה באותה צורה, גם פחד באותה צורה.
תדהמה שונה. תדהמה, יכול להיות בן אדם שיקפה ויסתכל עליי ככה ויעשה, ככה, אבל בתוך הוא מתפוצץ. יכול להיות בן אדם שיצרח ויברח. יכול להיות בן אדם שהלסת שלו באמת טיפול מרוב השתהות. יכול להיות בן אדם שפשוט יתגרד בראש. והכל זה אותה תדהמה. אז קשה לי לענות על זה, כי כל בן אדם שאני פוגש, התדהמה פוגשת אותו בצורה שונה. ברור שאני רוצה את המוקצן ואת הוואו ואת המדהים ואת הענק, אבל לא תמיד זה ככה, אבל זו גם תדהמה. כי הם יותר מאופקים, כאילו שומרים על איזשהו פסון. לא, אתה יודע, לפעמים אני בהופעה חיה, אני עומד מול קהל, ואני עושה קטעים מאוד מיוחדים, ולפעמים יש לי בדיחה קבועה, אני עושה איזשהו קטע, ואני אומר, זה בסדר, אתם שוכחים למחוא כפיים כי אתם בהלם, והקהל כאילו באמת, אתה יודע, יוצא מההלם ומתחיל למחוא כפיים, כי הם באמת לא מעכלים את מה שקרה. זה בסדר. תגיד לי, אני דווקא רוצה לקחת אותך לדמות שהיא באמת דמות שהייתה, ראתה הכל וכו', ברברה סטרייסנד. כן. באמת המלכה האם של עולם הבידור וכו'. קודם כל, איך הגשר הראשון אליה נוצר? איך זה פרקטי? הגשר הראשון נוצר במסעדה בלוס אנג'לס, שאני אכלתי, והיא, איך אומרים, אכלה שולחן לידי, שולחן לידי, כן, בסדר? לא תיאמנו, לא... לא תיאמנו, לא זה, ואני כמובן מתלהב, כי אני רואה את ברברה סטרייסנד ברקע. התחלתי לעשות מה שאני עושה הכי טוב, זה לקרוא למלצרים, ולהדהים אותם עם איזשהו משהו. מה הדבר הזה שראית פתאום? Over the shoulder, הלסת שברברה סטרייסנד טיפה יורדת? כן, לא, היא שמה לב להתרחשות מסוימת, אבל זו הייתה מטרה, זה הייתה מאוד מאוד ממוקדת, זה ממש היה כמעט גובל במתמטיקה, מה שקרה שם. אני עם האנשים שיושבים איתי בשולחן, מדהים אותם בעת המלצרים, והמלצר קורא למישהי שתבוא תראה, ופתאום היא רואה מה קורה שם, ואני קולט אותה ומנסה להגיע למצב שהמתים מצטלבים, ואני אומר לה כמה שאני, I'm a big fan, ואני אומר לה, אני מישראל, ואני אומר, איזה יופי, ואני אומר לה, את יכולה לחשוב על מספר בין 1 ל-100? חושב שהיא אמרה 22, 22 או 23, אז סובבתי פתק שהיה רשום שמה, שהיא הולכת לומר 23, והיא באמת נדהמה, ואמרתי לה, I'm a mentalist from Israel, והיא אומרת לי, וואו! ואז פתאום עברתי לשבת איתה. היא ישבה שם עם המנהל שלה כבר 50 שנה, שאין דברים כאלה, מרתי ארליכמן, ועם עוד חברים שלה, ופשוט ישבנו ודיברנו וקשקשנו, וזהו, שבועיים אחרי זה, אותו מרתי ארליכמן מתקשר אליי, ואומר לי, תשמע, היא לא מפסיקה לדבר אליך כל השבועיים, בא לך לבוא להופיע ביום הולדת שלה? כמובן שאמרתי, שנייה, אני צריך לבדוק את היומן, אני צריך לראות אם אני פנוי, ברור, ברור, ברור. וככה הייתה העיקרות, זאת אומרת, העיקרות הייתה במסעדה, ואז ביום הולדת, ו... וגם היה ביום הולדת. כל מי שאתה יכול לדמיין בערך. ברור. זה היה, כן, כמותה של 100 אנשים, שאתה פשוט מכיר כל אחד ואחד מהם. כן. הופעתי, היה נורא כיף. כשאתה אומר הופעתי, אתה צריך להדהים אנשים שמראש, שואלי שואו ביזנס, כן. מראש ידעו ורואים הכל. לא, אבל זה יפה מה שאני עושה, הם לא רואו את מה שאני עושה. כי מה זה, תעזור לי לזקק, מה עשית שם ביום הולדת? תשמע, קודם כל, האנשים האלה, זה אנשים שבדרך כלל לא מקבלים לא, הם מקבלים המון המון קני במהלך היום. כן. סטיבן ספילברג היה שם, ואתה יודע, ספילברג זה מלך. ואתה יודע, אני על הבמה, ואני אומר לו, אני צריך מתנדב סקפטי, בוא אדוני, בבקשה, what is your name? אתה יודע, ואני כאילו, הוא אומר לי, סטיב, אני אומר לו, סטיב, אוקיי, אתה אוהב נגיד סיינס פיקשן ודברים כאלה? הוא אומר לי, כן, ואתה יודע, והתחקו את המשחק, והאק שעשיתי היה מותאם אליו. אני לא זוכר בדיוק מה היה שם, זה היה לפני כמה שנים. משהו מזהיתי, משהו קטן. כן, כן, היה שם כל מיני דברים כאלה, אבל אנשים האלה מקבלים פתאום הם מכה כזאת, פתאום פטיש, אני הפטיש, נופל עליהם ומשבש להם את עולם ההיגיון שלהם ואת העולם שהם חיים עליו. כי זה לא קסם, זה לא אשליה, הם רואים משהו שאני עושה והוא מדהים, אבל הוא מדהים גם מבחינה אינטלקטואלית, הוא גם מרגש, הוא גם מצחיק, הוא גם מיוחד. זה מה שאני מנסה להעביר לקהל בהופעות שלי. ופתאום השלב הבא הוא, אני הופך להיות הסלבריטי שלהם. הם אומרים, וואו, זה מדהים. אתה חייב להכיר את אשתי, אתה חייב לפגוש את הבת שלי, אתה פנוי בתאריך הזה, זו הייתה התחלה של כל הדברים האלה. וזהו, ונשארנו בקשר. אחרי כמה חודשים, התקשר אליי הבמאי שלה. רק בשביל הפרוטוקול, נשארנו בקשר, זה אומר... בקשר זה... וואטסאפ, היי ברברה. לא, אין לה וואטסאפ, גם לא כותבת הודעות טקסט, אבל יש לה טלפון, ואני מתקשר, ועונה העוזרת שלה, ומעבירה לי אותה. מאוד...
מגוננים. היא לא רשמית, אבל הם לא מגוננים. זאת אומרת, אם אני עכשיו מתקשר, זה כזה, יס, אתה יודע, אתה לא יודע מי זה. אני אומר להם, היי, זה אני, זה ליאור סושר, זה לברבה. עכשיו, לפעמים העוזרת מתחלפת, אז היא אומרת לי, מי? אז אני אומר, זה ה-Mentalist. The Mentalist. זה, ואז, wait one second, מאוד קר, מאוד זה. ואז פתאום אני שומע, ליאור, וזה, ואז מתחיל אותך, וזה יהיה על הקו, וזה נורא נחמד. ואיך אתה עולה לבמה להופיע איתה? אז פנו שאני הופיע, רוב ההופעות שלי זה הופעות לחברות ופרטיים, וזה נע בין 100 איש ל-1,000 איש. לפעמים יש 2,000 איש, לפעמים יש 3,000 איש, זה מופעים גדולים. שבכל מקרה אתה מגיע עם אקט טיילור מייד לאירוע? כן, אני תמיד ממציא. ממציא משהו שיכנס לאירוע. כדי שהסיפור ימותג נכון דרך האפקט הוואו שאתה יודע לייצר. בדיוק ככה. זה החלק המרגש. זה גם מה שמרגש אותי, כל פעם אני ממציא דברים חדשים. וזה נשמע בהתחלה נורא נורא כיף. סיבוב הופעות עם ברברה סטרייסנד, 10 הופעות, ב-10 ערים בארצות הברית. רק האתגר הוא שזה 20,000 איש כל מופע. בקטנה, יום הולדת כפול. כן. אז הייתי צריך לחשוב, קודם כל אמרתי כן, זה דבר ראשון. אחר כך התחלתי לחשוב מה אני עושה, איזה קטע אני עושה ל-20,000 איש. מה שתוכנן זה ש... off the record זה שברברה סטרייסנד היא... זה מופע של שעתיים, הרבה מאוד שירים שלה, 20,000 איש. ויש באמצע הפסקה. הפסקה שהקהל כזה... זה... עכשיו, הפסקה הזאת משמשת לזה גם... לקהל, גם לקנות אוכל, שתייה, דברים כאלה, וגם לה, לנוח קצת. נוח כזה משהו. בדיוק. ואני הופעתי אחרי ההפסקה, 20 דקות בערך, והזמנתי אותה. אז עד היום אני מספר בדיחה שבעצם היא הופיעה לפניי, אז היא חיממה אותי בעצם. עכשיו אני עולה לבמה, היא מזמינה אותי בקולה, היא קליטה את עצמה. Please welcome, ליאור סושר, ואני עולה לבמה, והקהל מוחא כפיים, ואני מתחיל לעשות... עכשיו, אתה יודע, יש פה רגע נורא מעניין, כי אני טוען שהקהל מחליט אם הוא אוהב אותך או שונא אותך, ב-10-15 שניות הראשונות של המופע. אז אני חייב לספר בדיחה. אני חייב לרדת על עצמי, כי אני אגיד, סליחה שאני לא ברברה סטרייסנד. הקהל צוחק, אני עושה איתם איזשהו קטע אינטראקטיבי עם כל הקהל. אינטראקטיבי, אבל לא בשירה, אתה לא שר. לא, פחות בשירה. ואני זורק פריזבים לקהל, אתה יודע, אני זורק פריזבים לקהל, ואני מבצע, ואני יורד לתוכו, ו... עכשיו, היה לי אתגר מאוד קשה עם ההפקה. כי ההפקה לא ידע איזה אוף אני. לא יודע מה קורה. הם יודעים ברברה סטרייסנד. 50 שנה it works. בדיוק. או שאפילו את הפרומטר, שזה מדהים שהיא... יש לה פרומטר. לא, יש לה סיפור מאוד מפורסם לפני כמה שנים. כמה חיים בלאקאוט. היה לה בלאקאוט. הפסיקה לשיר איזה 20 שנה. הפסיקה להופיע. לא הופיע. אז החזרה הזאת להופעה גם היה עניין מאוד גדול. ובאמצע הקהל, למעלה, יש פרומטר. אתה אומר פרומטר, הקהל חושב פרומטר. זה פרומטר בגודל בניין, שנמצא מעל הקהל, אוקיי? בוא נגיד, לא רואים אותו, מי שמאחורה, אבל כל מי שמסתכל למעלה, רואה פשוט שלט חוצות ענק עם פרומטר, שזה בסדר, אבל זה השירים, וזה הגגים, זה הבדיחות, וזה הדברים באמצע. ההפקה הייתה נוקשה, ובעצם זה חייב אותך במופע הזה, איך להשתלב בתוכה? תראה, ההפקה מאוד נוקשה, והייתי צריך to educate them, לחנך אותם, להראות להם, כשאני יורד, אני... תבדקו את המצלמה הזאת, תעשו את המצלמה הזאת, יש לכם מצלמות, בואו נשתמש בהם, תזרמו איתי, תעשו. וזה לקח איזה שתי הופעות מתוך העשרת שהם ככה נכנסו, וזה היה מדהים, פתאום אני מקבל standing ovation מ-20,000 איש, ובזמן ה-standing ovation אני מזמין בחזרה את ברברה סטרייסנד. עכשיו, היא רואה את זה, היא נהנית מזה, היא עולה איתי על הבמה, היא אומרת, isn't he amazing? עכשיו, התהליך היה, הייתי צריך להוכיח את עצמי. ברגע שהוכחתי את עצמי, פתאום אני אומר, יש מצב שאני אזמין את ברברה לבמה, ואני אעשה איתה את הקטע, ואני אומר, צריך לשאול. היא אומרת, ברור, ואז אני מזמין אותה. אז יש קטעים שלי איתה לבמה, זרקי את הפריזבי, בוא נבחר מישהו רנדומלי, בוא נעשה זה. זה היה הקטעים, זה היה מדהים. עכשיו אתה אומר, אמרת, אגב, בתוך הדברים ליאור, תקשיב, זה לא קסם. תעזור לי לפצח, עזוב כרגע מיתוג. כן, אני אסביר לך, אני אסביר. הפרקטיקה של החיים. הפרקטיקה. מה הדבר המיוחד הזה שאתה עושה? כשאנשים אומרים... בגיל 14, נכון? לפני 10. 10, 9. אנשים תמיד שואלים, אתה יודע, על נושא המנטליסט, הקריאת מחשבות ועל השפעה. אני לא קורא מחשבות. אני אומר לאנשים, אני לא יודע מה אנשים חושבים. אני יודע איך הם חושבים. אני יודע את הפרוצדורה של איך אנשים חושבים. וברגע שאני יודע איך הם חושבים, אני משתמש בכל מיני טכניקות, אני יודע להשפיע על אנשים.
לגרום להם לבחור בחירה מסוימת מבין כמה בחירות. איך יכולת לגרום לה לצורך העניין להגיד 22 במסעדה? כי מה, לפני זה פתאום, oh, I had a wonderful 22 days, מה? אתה אומר את זה בצורה מופשטת, זה הרבה יותר עדין ורגש מזה, אבל בגדול אתה צודק, אני יודע לעשות אינדפשן. אתה שוטל בתודעה? משטול בתודעה את המספר. אני יודע לגרום לאדם לחשוב על משהו שהוא יחשוב שזה בחירה שלו, אבל זה לא הייתה בחירה שלו. זו הייתה בחירה שלי. עכשיו, איך אתה מגיע לוודאות של 100%? אין ודאות של 100%. אבל תקשיב, איך מדבר על מקרים שאולי לא... זה כמו שתשאל את ברברה סטרייסינג, אנחנו מדברים עליה, איך את יכולה לשיר עכשיו בלי לזייף? עכשיו, פה יש גם נושא מעניין. כי אם ברברה במקרה תזייף, היא לא זייפה. אבל ברור לך ש... תכף דוגמה אחרת, היא ישבה, והיא שרה שיר, והיא שרה את memories, וכולם כל הקהל צורח, וזה מדהים, וזה מדהים, והיא יוצרת את השיר, והיא אומרת, סליחה, אני צריכה לנגום רגע מהתה, אז כולם נקראים לצחוק. זה, אם אני עכשיו לא הייתי יודע להצחיק את הקהל, ולבדר את הקהל, ולקח אותו לחוויה איתי, אז לא יכולתי להרשות לעצמי לטעות. יש מלא טעויות, זה לא מדע מדויק. אז אני משפיע על הקהל, ומשחק איתו, ומדהים אותו, ומשפיע עליו, וקורא אותו. עכשיו, יש קטעים במופע שקשורים בשפת גוף. יש קטעים במופע, אני פותח את המופע, אני אומר, יש לי שלוש טכניקות, קריאת מחשבות, השפעה על מחשבות ובולשיט. עכשיו, אני נותן לקהל, אני לא, אין לי טענות למה, לא, איך אומרים, אני לא טוען לקוחות או משהו כזה, אני אומר, בואו טענו. היה דילמה בהקשר של, אולי אני כן עוף על זה, ואני אהיה מנטליסט שיש לי כוחות על. לא, ואני... אני אף פעם לא התעסקתי מזה יותר מדי. אני בראש ובראשונה, חשוב לתת לקהל שלי את הבידור, את הכיף. את ה... זאת אומרת, איש בידור. איש בידור, כן, כן, כן. פשוט? כן, פשוט. עכשיו ברור שיש לי כל מיני מהלכים שהם יותר עסקיים, יותר סטארט-אפים פתאום, פתאום אני מייעץ, למה? הכל סביב אותו דבר. איך הבנה... לשכניע? אתה יודע, זה מזכיר לי שכמו שעשיתי את המופע, הייתה תקופה שהייתי עושה הרצאה משותפת עם פרופסור דן אריאלי. והוא, איך שהוא הציג אותי, הוא אמר לי, שמע, אני לומד כלכלה התנהגותית, ואני מאוד אוהב את זה, ואתה מתעסק בזה באופן טבעי, בלי ללמוד את הנושא הזה. אז אני בעצם יודע איך אנשים חושבים. זה המופשטות של מה שאני עושה. אני יודע איך אנשים מופשטים. לקחתי את זה לבידור, לתרגילים מיוחדים, ליצור צירופי מקרים שהם בעצם לא צירופי מקרים, ולתת כיף לאנשים. תן לי דוגמה אפרופו צירופי מקרים שלא צירופי מקרים, שאמרת קודם, לא תמיד זה הולך. מבחינתך המקרה שלך נפלה הלסת, כי הרגשת שמישהו, שזה ברח לך? לא, תשמע, כשאני על הבמה, ואני, אתה יודע, זה כמו, אני יכול לתת לך עשרות דוגמאות. תן לי עשרות. לא, אתה יודע, כמו, חלילה לא משווה את עצמי, אבל אתה יודע, סיפור בסופרבול, וביונסה מחליקה פתאום. אתה יודע, אז היא קמה, והקהל מריע. אז כשאני על הבמה, אני הייתי רוצה, כשאני על הבמה עושה קטע, ויש לי טעות, עכשיו יש פה שתי אופציות, או שאני עושה טעות וזה, זה טעות מכוונת. ואני גורם לקהל לחשוב, רגע, משהו קרה פה, ואז אני... מרים משם. או שזה טעות אותנטית, אבל אז אני אמור להיות מספיק טוב בתור איש במה, בשביל לחפר על זה. אתה יודע, זה כמו סטנדאפיסט שמנסה חומר, ואומר, טוב, זה לא מצחיק, והם צוחקים מזה שהוא אמר, זה לא מצחיק. רגע, אני אגיד לך משהו, אבל במובן הזה, אתה שאתה בא ואומר, עכשיו אני אייצר סדרת פעולות שהן בלתי אפשרית, אתה תלוי בזה שהוא יגיד שם קוד עכשיו, נכון. את חברת הנאורים מגיל 7, נכון. אהבה נכזבת שהיא מעולם לא יודעת. עכשיו אנחנו רק שנינו באולפן, אתה באמת לא יודע את השם מראש? איך אני יודע מראש? תגידי, ג'יי לו, תקשיבי, אנחנו יוצאים, עכשיו כל החבר'ה נמצאים, נכון. מרק, אנחנו כאילו, כלום. ספר עוד סיפור, לפני הרבה מאוד שנים, הופעתי במלון ווין בלס וגאס, והבעלים סטיב ווין, הוא איש בידור 50-60 שנה מפורסם, והוא לקח אותי והצידה ואמר לי, תשמע, זה עם הקול העמוק שלו, תשמע, זה מדהים איך אתה מנהל את השתולים בקהל, אני מכיר בקוסמים וזה, ויש קופרפילד, והאחי גדולי, וזיגפריד ורוי, וזה וזה, והוא אמר לי, תקשיב, מיסטר ווין, אין לי שתולים בקהל. ואני מה זאת אומרת, אין לך שתולים בקהל. אני אומר, תקשיב, אף אחד מהמתנדבים על הבמה לא גילה לי פרטים לפני המופע, נקודה. הוא אומר לי, רגע, אני יכול לחשוב, את כאילו, אתה בקאפ כאילו, אתה משפטי? אמר, כן, אין. אף אחד לא אומר לי פרטים, אין פה תכנונים. ופתאום
הוא אומר לי, אני יכול לשים שלט שניתן מיליון דולר למי שיוכיח? אמרתי, אוקיי, תבדוק את זה משפטית, וזהו, ואז היה לי סדרת הופעות בווין, כאשר בכניסה היה שלט, שאם יש תולים בקהל, הוא ייתן מיליון דולר למי ש... שיגיד שיש תול. כן. הבנתי, ואף אחד לא קרה מה שמקרה. לא, אין שתולים. עכשיו תגיד, הייתה הופעה עם נתניהו, לעם, לשכת העיתונות הממשלתית. כן, כן, כן. היש, מה, את מי זקוק שתעזור לי להבין מה בדיוק קרה שם? כי הוא כאילו בא עם, הוא בא עם ציור שהוא צייר, כן. מה, אתה תנחש, אתה כן. לא תנחש, ואפשר היה, כי אתה שומן נדיר, תקשיב, אתה מגיע ואף על פסגות, שאני חושב שבודדים הישראלים שמגיעים לשם. והיה שם משהו שהרגשתי שאתה באי נוחות. זה כאילו משהו שם מאופר. זה נורא פשוט. אני אתן לך, מטאפורה. בסדר? מטאפורה. אני איתך. נגיד שיש איזשהו מישהו שהוא בכלא, שצריך להחביא את האוצר איפשהו, והמשטרה הביאה אותי לגלות איפה האוצר, דרכו. אם הוא לא ירצה שזה, הוא לא יגיד לי איפה האוצר. אם הוא יגיד לי, ליאור, בוא ננסה. אני עכשיו חושב על המיקום המדויק, והוא יהיה איתי בתרגיל, אני אמצא את האוצר. הניסיונות שאני עושה, ואני קורא לזה באנגלית experiments, בארץ אני עושה תרגילים או ניסיונות, עובדים כשיש רפור, כששני הצדדים רוצים שזה יצליח. שג'יילו חושבת על 22, או ברברה, היא רוצה שזה יצליח. היא לא אומרת, אני אבא נתחכמה לו. היא לא מסתכלת, תקוע את התרגיל. אם אני אגיד לך עכשיו, תחשוב מספר דו ספרתי, ואתה תענה לי 342, אני אגיד לך, זה לא מה שביקשתי, נכון? ביקשתי דו ספרתי. אני גם לא רוצה שתצליח, מראש. בדיוק. שנצליח ביחד. בדיוק. זה הרעיון. אין פה משהו. אז מה שקרה, זה ש... רצו שאני אעשה איזשהו קטע. ברור. שינו, החליפו, לא משנה מה, אמרתי, אין בעיה, אבל אני צריך להוביל את הקטע. זאת אומרת, עוד מטאפורה, אנחנו דיברנו על ברברה סטרייסנד, בואי תשירי, אבל בלי מיקרופון בבקשה, ו-20 אלף איש, ואת מאחורי הקלעים בכלל. אז היא תגיד, רגע, לא, אני צריכה מיקרופון, אני צריכה בלנס, ואני צריכה לעמוד לבמה, נכון? אז אני צריך להוביל את התהליך, כי יש פה תרגיל מסוים שאני בניתי במשך שנים בשביל שזה יעבוד. ברגע שאתה בא אליי ואומר לי, תשמע, הנה יש לי אתגר בשבילך. הוא לקח ניקוד. כן, יש לי אתגר בשבילך ואתה לא תצליח. בוא נראה אם תצליח. אז זה הופך להיות אתגר, אז אפילו לא ניסיתי. ראיתי, שחררת, אתה מרוץ לו. כן, אמרתי, אוקיי, הכל בסדר. כאילו, אין בעיה, אני לא מנסה. כי זה לא התרגיל שרציתי לעשות. אז אני לא עושה אתגרים, וזהו, בגלל זה זה לא, אתה יודע, לא ביג דיל. היה שם איזה קרקטים כזה של אכזבה, כי בכל זאת ראש הממשלה נפרד. פעם? היה, כן, אבל זה לא העסיק אותי יותר מדי, כי עוד פעם, אני, אתה יודע, זה היה נורא מצחיק, אני באותו לילה טסתי לארצות הברית, כן. למופע גדול בניו יורק. אלינדר, בדרך התקשרו אליי כל העולם ואשתו. זה מול העיתונים הזרים. מול העיתונים הזרים, אמרתי בסדר, הכל בסדר. הוא התקשר אליי גם ביבי לניו יורק וביקש סליחה, אמרתי לו, הכל בסדר. הוא אמר סליחה? כן, הוא התנצל, אמרתי לו, הכל בסדר, סידרת לי 4 כתבות שער בעיתונים, הכל מעולה, בוא נעשה את זה כל חודש. איך אמר אוסקר ויילד? יש דבר אחד יותר גרוע מזה שמדברים עליך, וזה שלא מדברים עליך. אז דיברו הרבה, זה הכל בסדר. אז מבחינתי, זה בסדר לטעות, וזה בסדר לעשות טעות, אבל גם לא ראיתי את זה כטעות, ראיתי את זה בתור, אתה יודע, היה פה איזשהו תרגיל שלא... לא הלך כמו מתוכנן, זה הכל, וזה קורה להרבה אמנים, כל מיני וריאציות. וגם, אני חושב שבאיזשהו מקום גם מעיד משהו על המתורגל, על המקום הזה של, חבר לא רוצה שתצליח, לא רוצה שתצליח. אגב, כשאתה מופיע, הודו, מדינות ערב, מפרציות, אמריקה, ממש שגריר של ישראל, הטיימינג הזה, הבינלאומי, שבו ישראל, ואנחנו ביום העצמאות, אבל ישראל, איך ננסח את זה בעדינות, עוברת כרגע תרגיל תודעה מסוג יוצא דור. שמעתי בדיחה טובה עכשיו על התרגיל התודעה. עכשיו ביום העצמאות, מחלקים הרי דגלים ליום העצמאות. כן. אז אומרים, אז איך נדע מי פה ומי פה, נכון? כי כולם יהיו דגלים. זה גם. אז זה מעניין, זה ניסוי מעניין. ניסוי מעניין ותודה. תשמע. מה זה עושה לך כשאתה צריך עכשיו... ליאור סושוט פרום ישראל. אני חייב להגיד לך שאני הייתי ליאור סושוט פרום ישראל עוד לפני השלום עם דובאי, ועוד לפני הסכמי אברהם, ועוד לפני הרבה מאוד דברים.
אף פעם לא הייתה לי בעיה עם זה. ועכשיו, בטיימינג הזה, כשעכשיו ישראל על הגריל. אני לא מרגיש את זה בחוגים שאני נמצא בהם. אתה יודע, אולי אם אני מסתובב בחוגים יהודיים יותר, אז אומרים לי, נו, מה קורה, מה קורה? אז אני אומר, אני תמיד אופטימי במחשבה שלי, אני לא נכנס למחשבות פסימיות. אבל אני מסתובב בכל מיני חוגים, גם בחוגים במפרץ שלנו, גם בארצות הברית, גם במזרח, במערב, והכל, ומבחינתי, הכל בסדר מהבחינה הזו. וכשאתה מסתכל בהקשר הזה, אתה רואה פה ניסוי בתודעה של אנשים? זאת אומרת, במובן הכי עמוק שיכול להיות. אני לא נכנס לדבר, אני לא נכנס להג הזה, כי אז אני כבר מתחיל, אתה יודע, מתחיל לגעת בקונספירציה, האם זה ככה, האם זה ככה, האם זה ככה. אתה אדם פוליטי? אתה לעצמך, עזוב כרגע על הבמה, עזוב כרגע את האולפן, לא. המצלמות נכבו, לא אדם פוליטי. לא, אני לא אדם פוליטי. אני, תראה, מאוד, תראה, מאוד אכפת לי מהמדינה הזאת, מהארץ הזאת, עם הדברים שקורים פה. ואני אופטימי. שיהיה טוב. כן. אגב, הזכרת והזכרנו את ג'יילו. כן. יש את המתיחה הזאת שאתה בונה זה עם כולם, כל בני המשפחה. כן, כן. סרט מדהים. כן. הם נכנסים ואתה כאילו... כן, היא הלכה לשירותים, בואו אחרי הופעה, אמרתי בואו נעשה קטע, כשהיא תחזור אני אעשה לכם ככה וכולכם תתמודדו. היה מאוד מצחיק, מאוד מצחיק, היא נבהלה. נבהלה באמת, נכון? רואים שם איזה חיוורון. כן, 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 הייתה בהלם, הייתה בהלם. אגב, זה משהו שאתה מאלתר באותו רגע, זה משהו שאמרת בסוף ההופעה, אני כל כך מתוכנן, אני אעשה... לא, זה היה אלתור של הרגע, זה היה פשוט אלתור של הרגע, זה היה נורא מצחיק. תגיד לי, אמרת שהתחלת להופיע בגיל 9. בתור ילד, בלפני ההופעות, היית ילד אהוב, פופולרי, נחשק, מקובל, מלך, אני רואה אותך. לא, לא, לא כל כך. תשמע, עד היום אני חווה כזה את סימפטום המתחזה. איזה מובן? לא, במובן של, אתה יודע, אני, כשאני על הבמה, אני על הבמה, וכשאני מחוץ לבמה, אז אני מאוד ביישן. אין לי ביטחון עצמי גבוה, אני נחבא על הכלים, וככה הייתי כשהייתי ילד. זאת אומרת, הדברים שאני עושה, ההדגמות שאני עושה היו בעצם אמצעי בשבילי בשביל לדבר עם אנשים, כי הייתי מתבייש לדבר עם אנשים, בנות, עם מה לעשות, אז הייתי מראה להם משהו, בואו תראו איזושהי יחידה, בואו תראו איזשהו משהו מיוחד. אהבתי חידות, אהבתי קוביות הונגריות, אהבתי טריקים, אהבתי דברים בלתי אפשריים, אשליות אופטיות, דברים כאלה, והייתי מדגים כל מיני דברים בשביל להיכנס לחוגים מסוימים. כי אחרת הרגשת שהדלת הזאת סגורה? כן, כן, לא יודעתי, הייתי ביישן כזה, הייתי חננה כזאת, אתה יודע, כל היום מלחמת הכוכבים, וחזרה לעתיד, ואיתי פרופו. היו הצקות? היו הצקות, כן, כן, לא, לא פעם, היה לי את החבר'ה החנונים שלי, ולא הייתי מהמקובלים יותר מדי. אז... תגדיר הצקה? הצקה היה קצת בריונות מסוימת, היו קצת... אחת החוויות שאני זוכר בתור ילד בגיל 8-9, בחוויה שלי בדיעבד, אני מגדיר את התמיסות של אוטיסט במערכות יחסים. לא הבנתי, היה גרנו אז בקיבוץ, אני הייתי בחוץ, והיו הצקות, ואני לא יודע אם להגיד את המילה המפורשת חרם, מאוד מאוד חריף בתור ילד. אני חושב שכל מה שאני שומע בתקשורת הרבה שנים זה כדי... איכשהו לרפא, לחצות, כן. להיכנס פנימה. אני לא חושב שהיה, לא היה לי חרם, בגלל של חרם, אבל... אבל הצקות. כן. היה לי הצקות, היו קליקות של חבר בבית ספר שככה, שהציקו לי, שהצבנו אותי. הציקו מה? מה היה? תראה, היה לי פעם, אני ואחי בנינו אופנוע פעם, אופנוע ישן, לא יודע אם אתה מכיר, זה נקרא זקס, ICM 1969, זה אופנוע כזה ישן, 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 עם פדלים, שני הילוכים. ובסרטים. כן, כזה זה, והוא היה בקושי נוסע, כזה ככה, הייתי נוסע איתו לבית ספר. כן, בגיל 17 כזה. אוקיי. והיו אנשים שהיו מגיעים, היו אנשים העשירים, אתה יודע, שהיו מגיעים האופנועים הקנויים, פלסטיקה עייפים, חתיכים וזה, ויום אחד מצאתי את האופנוע שלי תלוי על עץ. כמו בסרטים, כאילו הביאו אותו, תלו אותו כזה, עשו לו כזה תרגיל. וואו. כן. הפילו אותו, עשו כאילו, אתה יודע, זה היה כזה... ונדליזם. ונדליזם כזה. כן. אז היו... אתה רואה את זה, ואז מה... כן, תשמע, אתה יודע, קשה לי לזכר בדיוק ברגע הזה, כי זה היה אוסף של דברים, אבל היו קבוצה של חבר בבית ספר, שאהבו להציק, אתה יודע, זה...
אבל עכשיו אני רואה בתור נקמת היורמים, אתה יודע, זה בסדר. היום הם באים לקנות כרטיסים להופעות. הצלחת להציל את האופנוע? הורדת אותו מהעץ? כן, שחררו את זה, אתה יודע, זה פעולה לשחרר את הדבר הזה. אבל שחררתי את זה, וכן, כן. הפכתי בשלי. מנטלית, כשאתה נמצא ליד דמות כמו שם קוד קים קרדשיאן, נתמן לאירוע הפרטי שלה, יושב שמה, היא מציגה אותך במתיקות. אנחנו רואים את הסרט. אתה אומר לעצמך שמה, הסלבים עם המיליארד, 2 מיליארד, 3 מיליארד עוקבים בחשבון באינסטגרם, ואימפריה שהיא בנתה ב10 אצבעות, ומישהו פה במסדרון בחוץ שעדיין לא בנה את האימפריה, אתה מזהה פער מנטלי, כשאתה עובד מול מגה סלב, חשדן, מערכות של ניהוי, סוכנים. תראה, הם מאוד, תראה, אני בדרך כלל בא, אני עוקף את הסוכנים, כי הפנייה היא באה ישירות, זה לא סוכן שמתקשר אליי ואומר לי. זה מתקשר? כן, לא מתקשר, אינסטגרם, יש הודעות, כן. עוד פעם, זה מערכת יחסים שנוצרת במהלך שנים רבות. את קים פגשתי בטונייט שואו, ג'יי לנו, פעם ראשונה לספה. ואז אחרי שנה פתאום אני פוגש אותה בסוהו האוס, אני אומר לי, אתה יודע. ואז פתאום מחשבים טלפונים. ואז פתאום יש איזו הזמנה, ואני רואה אותה באירוע, היא אורחת באירוע. ואז היא אומרת, אולי אני אזמין, עכשיו, זה נשמע נורא נורא פשוט, אבל צריך לעבוד קשה בשביל הדבר הזה. איך אתה עובד קשה, איך אתה מייצר את זה? מנטליסטית? איך אתה שוקר? זה כבר לא מנטליסטית, זה כבר שיווקית עסקית, אתה יודע, אני לא זוכר בדיוק, אבל אתה יודע, אני פוגש אותה. ואני אומר, רגע, לקניה יש יום הולדת עוד מעט, אולי נעשה איזה משהו, אומרת לי, אוי, רעיון טוב. ולפעמים אתה צריך לשתול את הרעיון, ואז, next thing, תודה, היא פתאום יוצרת קשר, באמת יום הולדת, אתה פנוי בתאריך הזה והזה, ואז אני מתחילים להזיז דברים, ודברים קורים, ואז אני מופיע ביום הולדת של קניה ווסט, באז, מה שנקרא, עוד לפני שהוא קצת איבד את זה. הרגשת שאגב משהו כשאתה... תמיד היה, פגשתי לו כמה פעמים, הוא תמיד היה קצת ככה מוזר. אבל אופם, הקשר הוא קשר ישיר, וכשאני נמצא שם, אופם, זה מה שאמרתי לך מקודם. זה אנשים שכולם אומרים להם כן, כולם איך אומרים מלקקים להם כל הזמן. עכשיו אני בא מבחוץ, ופתאום אני זה שמתלהבים ממנו, אז אני הופך להיות הסלבריטי. אז אני רואה זה בתור, אני כן מתלהב בתוכו, ואני אומר, אני כן מתרגש, וזה כן מעניין, אבל בסופו של דבר הם אנשים, הם פגיעים, הם כמונו, הם אותו דבר, הם מאוד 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 מגוננים ומגוננים, אתה יודע, אם אתה... אני מדבר ומישהו מצלם, אז אתה רואה איך העין פתאום קולטת, וגם אני מכיר את זה גם מפה וגם משם, איך מצלמים אותך ואתה קולט את זה. אבל מנטלית זה, אתה מצליח להפעיל אותם באותו מנגנון אנושי. כן, כן, כן. זה לא משנה. כן, אני טיפה משנה, אתה יודע, אני משנה פתאום את הגישה. אני משנה את הגישה מאשר הגישה שאני עושה פה. למשל. הקטעים הם יותר ישירים, יותר ככה, יותר מהירים. יותר אמריקאים. יותר אמריקאים, יותר מהירים, גם אתה יודע, יש להם יכולת הקשבה מאוד מאוד, לא כל כך זה, כולם שם עם הפרעות קשב, אז צריך מאוד מאוד להכניס אותם לעניינים. עם דמויות כלכליות כמו וורן באפט, איך אתה מייצר כימיה, האיש, וורן באפט, השלישי, הרביעי, הכי ישיר בעולם כבר 50 שנה. מה זה משנה, כן. קורא דוחות. סבא, נברסקה, אותה מכונית, איך אתה מצליח להיכנס לו ללב? הוא בתמונות איתך מתמוגג. נכון. זה לא משנה אם זה ביל גייטס, אם זה מאסק. כי, עוד פעם, אתה יודע, אני חוזר לדבר הפשוט ביותר, הבאמת פשוט ביותר, הדבר הפשוט ביותר הוא שאני נחמד. ואם אני נחמד, ואני עושה משהו באמת שמדהים אותם, אז גם הם נחמדים. בסופו של דבר יורדות כל המסכות וכל הדברים, וזה... בסופו של דבר להיות נחמד לאנשים. זה כזה סוד כזה גדול, אתה יודע, לא... פשוט. זה נורא פשוט, כן. ומי בעולם אתה מגלה את הסודות מאחורי העשייה? לא תמיד יש סודות בכל דבר, כי הסוד הוא סוד מאוד מאוד גדול. אתה יודע, עד היום, נגיד, אתה, אשתי יודעת הרבה מאוד דברים ממה שאני עושה, אבל פתאום היא רואה אותי בתוכנית אירוח, ואומרת לי, מה עשית שם? איך עשית את זה? ואני מסביר לה, זה מבוסס על זה, ואומרת לי, אבל זה לא קשור, איך זה... זאת אומרת, יש פה המון המון דברים, מה שאתה יכול לחלוק פה בפורום הזה, שהוא כאילו יכול להפוך אותנו לאנשים טובים יותר. לא בהכרח כדי לגלות קסם או לגלות עבודה מנטלית, אבל משהו שאתה בא ואומר, תקשיבו, יש קוד בהפעלה אנושית, שאם עושים ככה וככה, זה יעשה ככה,
זה פותח לבבות. הרי בסוף יש משהו שאתה נכנס ללבבות של האנשים. כן. איזו יכולת תקשורת בלתי אמצעית נדירה. אז משהו שאתה יכול לחלוק ולא חלילה יפגע. תשמע, לא, זה לא קשור, תראה, אמרתי להיות נחמד לאנשים. לא, אבל ככה יותר בפרקטיקה. בעולם הזה של המפורסמים, בחול, בארץ, כל זה יש, זה גם, אתה יודע, יש אנשים, כמו בכל מקום, יש אנשים נחמדים, יש אנשים לא נחמדים. ויש צנוניות גדולות. מה? יש צנוניות גדולות. יש צנוניות, עכשיו, אני לוקח את זה לצד ההומוריסטי, זה נורא מצחיק אותי שמישהו פתאום לא נחמד, הוא אף על עצמו, או זה, כי אתה יודע, בסופו של דבר, כולם אנשים. תראה, אני חושב, אובה, דבר איתי על הפרקטיות, אני באמת חושב, אין לי משהו, אין לי איזה תרופת קסם כזאת, שאתה יכול להגיד, תעשה ככה וזה מה שיקרה, אבל אתה יודע, ליצור רפור בין אנשים. אתה יודע, קח אותי להיבט הפרקטי של זה. הדרך הפרקטיקה, למשל, שמעת על המושג NLP, נכון? Neuro Linguistic Programming. אז הבחור שהמציא את זה, מתמטיקאי בשם ריצ'רד בנדלר, מה הוא גילה? הוא גילה, זה ש... כשיש קשר בין זוג אנשים, למשל, או לא, כשיש קשר בין אנשים, אז הם מתחילים להיות מראה אחד של השני, ליצור כזה שיקוף אחד של השני, אבל בצורה מאוד מאוד, מאוד תת-הכרתית. נגיד, בדייט. אם יש קשר, אז הוא ילגום מהקפה, והיא ביטוי ילגום מהקפה, או הוא ירקן אליה, והיא תרקן אליו, וזה פשוט, ורואים את זה. ואז הוא שאל שאלה מאוד מעניינת, הוא אמר, רגע, אם הקשר הזה יוצר את השיקוף, האם זה יהפוך? האם אם אני אצור שיקוף במודע, האם זה יגרום לקשר? והוא צדק. אז האסנס הזה, התכלית הזאת של ה-Neuro-Linguistic Programming, התכנות באמצעות דיבור, זה לא רק דיבור, זה גם שפת גוף, זה ליצור את השיקוף הזה, כמו שאני עכשיו עושה איתך. כן. יד כאילו טיפה קדימה וטיפה אחורה. לא. או לא. זה תלוי בך, okay. תלוי מי את השיקוף. אז הפרקטיקה אומרת שאם עכשיו אתה ברעיון עבודה, ואתה רוצה להיות נחמד על הבוס שלך, ואתה כאילו, ואתה מדבר עם אדם, אז אני, הסתכלו על הטושות שלנו עכשיו, שימו את הטושות שלנו עכשיו, אז אתה רואה איך אנחנו יושבים בצורה כזאת מאוד זה. עכשיו, הדבר הזה, לפי כל העקרונות, אמור לייצר... תקשורת מקרבת. מקרבת. איפה אתה רואה את זה הרבה? אתה רואה את זה בפוליטיקאים, כשהם יושבים ושמים את הידיים על הברכיים. אתה רואה את זה בסיפור המפורסם, אתה זוכר את הסיפור המפורסם שברק אובמה, אני זוכר את זה כי זה קשור, שמתי את זה בהרצאה שלי, שברק אובמה הגיע לארץ, ואז הוריד את הז'קט, ושם אותו, ואז ביבי עשה את זה, כאילו, הוא יצר את השיקוף בעצם. הם עושים את זה במודע. אז הרעיון הוא, עכשיו, מה החוכמה? לא ליצור קוף אחרי בן אדם, כי אז זה מגוחך. אם אתה מצליח ליצור את השיקוף הזה, בצורה שהיא ממש רגועה, עדינה, זה מחזק את הקשר בין האנשים. אגב, השיקוף הזה הוא בנשימות, בדיבור. אם הבן אדם אמר משהו, אני אתן לך סתם דוגמה. נגיד, אני חזרה חוזר לבוס לבוס ולמועמד, כי דיברנו על הקבלת עבודה, נגיד סתם, והבוס אומר, אז... אתה חושב שאתה, את חושבת שתדמידי בעבודה שלך? אז התשובה אמורה להיות עם אותו דבר, עם אותו דבר. אני חושב שאני אתמיד מאוד בעבודה. זאת אומרת, אתה משתמש באותו המילים שהוא אמר, אתה נמצא באותה צורה, אתה נושם באותה צורה, אתה מתחיל לכוון. הדבר הזה יוצר קשר. זה קצת מהפרקטיקה של השיקוף הזה, שאני גם עושה בהופעות שלי. ברור לי. אגב, בתוך המקום שבך, יש משהו שגם רוצה, מתוך שלא בא לשמה, גם לטפל? באנשים, מהמקום הלא מודע. אתה אמרת, אני איש בידור, נתנאל. נכון, תראה, יש... יש משהו ביכולת שלך, הרי אתה בונה תקשורת עם אנשים, נכנסים ללב, לתודעה, ואז אתה יכול כבר כמו פלסטלינה, להתחיל... לטפל לא, אבל כן יש איזשהו תהליך מחשבתי אצלי, לקח את זה טיפה יותר לטיפה להעצמה, טיפה יותר למוטיבציה, לייעוץ. זה לא טיפול, זה יותר לכוון. מנטורינג שכזה? אני לא יודע את המילה מנטורינג, אני לא יודע איך אומרים בעברית motivational speaking, זה ליצור מוטיבציה אצל אנשים. העצמה, מעצים אנשים. העצמה, חשיבה חיובית, להשתמש בכלים האלה בשביל כל מיני דברים שהם יוכלו להשתמש בהם לעולם שלהם. וזה לא לנחש את המספר 22, זה להשתמש בעקרונות האלה בשביל ליצור את הדברים. זאת אומרת, לצורך העניין, תבנו איזושהי תמונה עתידית שבהם אתם יכולים להצליח. למשל.
אתה לעצמך, מתי בפעם הראשונה החזקת תמונה עתידית שאני הולך להיכנס אל הדלתות? אף פעם לא. שפועי ארץ ועולם. אף פעם לא. כשניגשת נגיד לאודישנים הראשונים להיורש של אורי גלר. כן. לא החזקת תמונה, אני אגיע לפריים טיים, אני אקם במקום הראשון, אני אך להתמודד בחול, גם שם אני אתקח מקום גבוה. יש לי את הראייה הזאת, אבל אני כל הזמן נמצא בעשייה. זאת אומרת, הנה, בזמן שאנחנו מדברים, אני אתמול נחתתי מצילומי התוכנית של ה-Late Late Show בלוס אנג'לס. זה הולך להיות משודר בימים הקרובים. איך החוויה שם אגב? מדהימה, קשה, מסובכת, אבל מדהימה. כי מה עשית שם? עשיתי תרגיל מאוד מסובך, מאוד מסובך. תן לי אותו ב-20 שניות. לקחתי, עשיתי תרגיל, היה איתי אורן ווילסון וג'ף גולדבלום, שני כל אחד שחקן ענק. ברור. ויצרתי, זו הייתה הפעם האחרונה שאני הולך להופיע בתוכנית הזאת, כי התוכנית הודיעה על סיומה, סיום העונה, סיום התוכנית. ולכן זו הייתה הפעם האחרונה, ולכן עשיתי תרגיל שמשלב בתוכו את כל העונות שהופעתי בהן. כל החמש פעמים הקודמות שהופעתי בתוכנית, שמתי בתוכנית אחת. כן, זה היה מקסים. סובך וסובך וסובך. אמרתי לעצמי, למה סיבכתי כל כך? אבל זה היה סיבוך טוב, מהסיבוך הטוב. הלסתות כולם נפלו? כן, מהסיבוך הזה שאתה אומר, רגע, זה מתאים לזה, וזה קשור לזה, ואיך זה קשור לזה, ואיך הכל מתחבר, וזה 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 וזה, ובסוף יש לך איזה וואו. אתה כאילו, אין לך זמן להבין מה קרה שם בכלל, אתה פשוט... כזה בו. זה היה בום. מסובך. כולל המנחה. כולל המנחה, כולל כולם. יש רן מצלמות רגע לפני, מסבירים, יש חזרת מצלמות שהיא רגע לפני שידור חי, או כמו חי, או לייב טו טייק, הוא מגיע ורואה בדיוק מה כלום. אתה מתכנן. יותר מזה, ברן שאני עושה עם המצלמות, כן. צריך להכין את הבמה, יש לפספס את הפאנץ' עם את הבאות. נכון. אז אני, בניגוד להרבה מאוד אנשים שאני מכיר, נגיד יש שלב מסוים, הייתי אמור לגרום לאורן, לג'ף גולדבלום, לחשוב על המילה day, יום, day. לגרום לו לחשוב על המילה הזאת. אל תשאל איך, לגרום לו לחשוב על המילה הזאת. בחזרת מקסמות, יש שם כאילו ניצבים, שאתה תהיה ג'יי, אתה תהיה ג'ף, והוא מחזיק את הקאפה, ואני אומר לו, תרשום איזה מילה שאתה רוצה, והוא באמת רושם את המילה סתם, horse, לא משנה מה, לא משנה מה, ואני ממשיך לשחק על זה, כאילו זה מה שאני הולך לקרות. הם לא יודעים מה הולך לקרות, אף אחד לא יודע מה הולך לקרות שם. אני הולך להפתיע גם את הצלם. בתוכנית עצמה, כשקוראים הדברים, אני רואה את הצלם מחייך פתאום, והאום מחייך פתאום, כולם נהנים מהקטע. כי זה לא מרגיש כמו משהו שמתוכנן מראש, הכל שם הפתעה. מייקל פלפס. כן. היינו באירוע ביחד. כן. איך כבשת אותו? הוזמנו להרצות ביחד באירוע, לאיזו חברה בגרמניה. נתתי לו... אולימפיה. כן, הבלתי מאוער. כן, כן, כן. דיברנו, קשקשנו, ובחלק מהקטעים אמרתי לו, תשמע, אתה אלוף כל כך גדול, אתה יודע לפתור קובייה הונגרית? הוא אומר לי, לא. אתה רוצה לנסות לפתור מאחורי הגב? אמר לי, נו, מצחיק מאוד. וזה תרגיל שפיתחתי במיוחד לפה, הוא לקח קובייה הונגרית, התחיל לבלגן אותה מאחורי הגב, אבל איכשהו פתר אותה. שזה היה קטע נורא מוזר ומעניין. הוא היה בהלם, על הספר נפלא. כן. הוא המליץ בטירוף במדיה הדיגיטלית שלו. כן, כן. ודבר כזה מעורר הרבה מאוד גלים בבריכה. כן. המשפחה, ילדים, שפרסומת מהממת שלכם ביחד. אתה רואה בסטורי בורד, וליאור ואשתו באים לפה, והנה הילדים, ואנחנו צריכים למצוא מישהי שצריך את אשתך, מה זאת אומרת למצוא מישהי שצריך את אשתי ואת הילדים? אני מביא את אשתי ואת הילדים. היא ישר אמרה כן? לא. היא קשה בקטעים האלה. פה הרפות צריך להיות, תקשיבי. תקשיבי. לא, זה, שמע, בסופו של דבר זה הופך להיות מזכרת. נחמדה. זה עבודה שלי, חלק מהעבודה שלי, אבל בסופו של דבר זה מזכיר את זה עם כל המשפחה. הילדים הולכים בכיוון הזה? מכם הם היום? הבכור שלי בן יחגוג עוד מהתשע, האמצעית בת שבע, ובת שנתיים. כן, אתה מרגיש שאחד מהם הולך אל המקום הזה של עבודה מנטלית, של... לא כל כך, אבל, שניהם הם מאוד יצירתיים. אני מאוד מאוד... דוגל ביצירתיות, דוגל בפרואקטיביות, דוגל ביצור יש מאין, להמציא דברים, ליצור דברים, ליישם דברים. אז הגדול שלי ככה, בתוך זה קצת. 75 שנים לישראל, תכף נדבר על גיבור אולי לעתיד, אבל מבחינתך, מי דמות שמעוררת או עוררה אצלך בתחילת הדרך השראה? וואו, כזה אני גם אני רוצה. הנה הבעיה של המקצוע, כי אין אנשים במקצוע הזה כל כך. אז לא הייתה דמות שאמרתי אני רוצה כזה, כי אני יצרתי את הכזה של עצמי. נכון.
אומן במה, בדרן. כן, אבל תראה, היורש, זכרת היורש, זה לא היה אנשים, אתה יודע, אני זוכר, יש לי את המלא עכשיו פלשבקים, החברה, הפקה, ניסתה למצוא הרבה מאוד אומני חושים בשביל של, אין, והיו תשעה, וחלק לא היו, והפכו אותה, זה הכל היה כזה מאוד, מאוד, בהתחלה, בחיתולים. אז מישהו שאתה באת ואומר, הוא האינספיריישנל שלי, היו, אבא. היו מלא, אבא, תראה, אבא ברור, כי אני כשאני הייתי קטן, ו... התרוצצתי לעשות הופעות לילדים ונערים ובר מצוות ובת מצוות, והייתי מסתובב ועושה דברים, הייתי מגיע ראשון והולך אחרון, הייתי עובד מאוד קשה, אז הוא תמיד היה לוקח אותי ומחזיר אותי. אבא הייתי. כן. הוא האמין. כן, הוא האמין. תראה, הוא היה, זה קצת היה פרדוקסלי, כי הוא מאוד מאוד האמין, האמין ואהב, מצד שלי הוא היה איש חינוך, אז הוא היה כאילו, לך, תלמד, תעשה תואר, תעשה זה, תעשה זה, תהיה כמו אחיו לך. אז, ואני הייתי ככה, לא, אני הייתי כזה הקפצון הזה שאומר, לא, אני רוצה לעשות מה שאני רוצה, ואת החלומות שלי, ואת ההופעות שלי, ואני רוצה להיות מופיע, ואני רוצה זה. חוגגים יום עצמאות 100. מי האיש היום שמפיל לך את הלסת? מישהו שאתה בא ואומר, היום, בבחור הזה יש, או בבחורה הזאת, יש משהו שאני, ליאור, נהנה להסתכל עליו, עליה, מכל תחום, כל אומנות, כל יצירה. אני חושב ש... אני חושב, תראה, אני ביום שלי, אני נפגש עם סטארט-אפיסטים, עם יזמים, אני נפגש עם אומנים, אני פוגש אנשים, אין לי מישהו אחד שאני יכול, אני פשוט, אני נהנה כמו ילד קטן, כשאני רואה משהו שמדהים אותי. התדהמה הזאת, זה יכול להיות רעיון. תן לי דוגמה למשהו שידעים אותך, כמובן לגלות תודות מקצועי, אבל משהו שידעים, ישבת בפרזנטציה, עומד הסטארט-אפיסט או זה, ואומר משהו, ולך נופלת עליך. תשמע, אני יכול לספר לך, אנחנו חיים היום בעולם של AI וטכנולוגיות, ואתה יודע, ישבו איתי אנשים, OpenAI, ChatGPT, 1, 2, 3, 4, הדור הבא, הדור הזה, הדור הזה, ואני מגחך לעצמי, כי אני ראיתי את זה לפני 3 שנים. לפני 3 שנים ראיתי את זה, ראיתי יזמים שדיברו על הדבר הזה, שעושים הדבר הזה, על פסיכולוגים AI ועל רובוטים AI ועל דברים כאלה. חלק אני בקשר, חלק אני לא יודע מה קרה עם המיזם שלהם, אבל זה דברים שאני זוכר, ישבתי עם בחור, והוא הראה לי את ה-OpenAI הזה, ואני פשוט זוכר את הרגע, הוא אמר לי, בוא נכתוב שיר של דרייק, על The Mentalist, The Mind Reader, ליאור סושארד, עם קצת ביל גייטס וציטוטים של סטיב ג'ובס. לוחץ על האנטר, פתאום בום, אני רואה שיר בשנייה עם בתים ובזמון וזה וזה, כאילו דרייק היה שר את זה בסגנון שלו, ואני פתאולי שמור. והכוונה שלו אז הייתה לעשות כל מיני פוסטים ליוצרי תוכן, שלהם פוסטים כבר, זה, עכשיו אני רואה שכולם חייבים להתלהבים מזה וזה, ואני כאילו קצת פחות מתלהב, כי אז כבר התלהבתי. אז זה כיף לראות דברים שעוד לא קרו. טכנולוגיות, אני מלא טכנולוגיות. דברים מיוחדים. מה אתה מאחל לעצמך לעשור הבא? ברמה אישית. עשור הבא זה המון זמן. 5 שנים. תראה, אני עברתי תהליך מאוד מאוד, מאוד גדול. דיברנו לפני שהתחלנו לצלם, דיברנו על כך שאני טס וחוזר. אני מאוד אוהב את המשפחה שלי, מאוד אוהב את הילדים שלי. זה אתגר לא נורמלי, כי אני הרבה פעמים עושה איזושהי פעילות, לא יכול להישאר, צריך לחזור, אני רוצה לחזור. אני בוחר בטיסה הקשה, כי היא יותר מהירה. ולא בטיסה הנינוחה, הישירה נגיד, שקורית יום, יומיים אחרי. אני מאחל לעצמי לשמור על הבלנס הזה של ה-life וה-work, לפעמים זה ביחד, לעשות הרבה מאוד הרפתקאות עם המשפחה שלי, לפעמים זה משתלב ביחד עם העבודה שלי, שזה הכי טוב שזה יכול להיות, כמו שקורה במצבים שונים. אתה בנוכח? אתה מנוכח שמגיע להצגות בצדקת. כן, אבל זה בדיוק החיים שלי, כשאני הולך להצגת הסיום, של הבן שלי בבית ספר, כנראה הפסדתי איזה קים קרדשיאן כזה, כנראה, וכשאני הולך לצלם את התוכנית Late Late Show בפעם האחרונה עם ג'ף גולדבלום וזה וזה, כנראה פספסתי את התחרות ג'ודו של הבש. זה הגיב אנד טייק, זאת אומרת, זה החיים, ואתה יודע, אתה משלם על הכל, בצורה כזו ואחרת. יוסי שרדה, הסיפור של כולנו, היה ממש מרתק ולעונג גדול להארח אותך כאן. שרף מהר, תודה, היה כיף. ממש ממש כיף, נשארו עוד זה 200 שאלות ו-300 סרטים. בעונה הבאה. בעונה הבאה. סגור.
75 שנים במדינת ישראל יחד עם ליאור סושרד. תודה רבה לכם שאתם כאן יחד איתנו. תודה.